אביב הגיע, פסח בא. גם אנחנו בביתנו, אולי רדומים, אולי לא מלאי עוצמת חיים, אבל אנחנו מתכנסים פנימה, לינק מן השורשים שלנו, מהחוסן הביתי, המשפחתי, החברתי, ונשוב בעזרת השם בפסח, לפרוח בכל עוצמות החיים, עם בריאות שלמה. יישר כוח למשרד הבריאות ולכל תושבי מדינת ישראל שעוזרים זה לזה בלמנוע את החולי בהצלחה מרובה. פסח כשר ושמח.